אבא, בבקשה, שקול בדעתך. מהיום והלאה לא תלכי לשום מקום בלי ליווי. לא, אני הוא לא... הוא ניצל אותך כדי להגיע אליי. לא, הוא אוהב אותי, בזכות עצמי. מפני שאת הבת שלי. לא תחצי את סוג התקווה. תהיי במקום שבו אוכל לפקוח עלייך עין, רחוק ממנו. אתה לא מכיר אותו. אני יודע שהוא ממשיך בעקבותיו של סקאר. ואני ממשיך בעקבות אבי. לעולם לא תהיה מופסה.